הייתי בטוח שכל בן אדם שאני אדבר איתו יקבל את זה באהבה ובשמחה. קיבלתי איומים על החיים שלי, דחייה, שנאה. דוד שלי אמר לי שאני כבר לא חלק מעם ישראל. יש לי חבר שמחק אותי מהחיים שלו. אם אני אראה אותך פעם אחת פנים מול פנים, אני פשוט ארצח אותך. ירצח אותי? על מה? לא קל לאנשים לקבל את המסר. לא יצא לי לשמוע את אבא שלי הרבה פעמים בוכה. בסוף הוא אמר לי, מוטי, קבל אותך כמו שאתה ואני אוהב אותך, אבל תשאיר את זה רק לעצמך. אף אחד לא צריך לדעת על זה. הסיפור שלי התחיל כשטסתי לאמריקה. שזה היה חלום שלי להגיע למקום הזה. אז הגעתי לניו יורק, מצאתי עבודה בתור משגיח כשרות, כסף, באו בנות, היה אלכוהול, סמים, מסיבות. מבחוץ חייתי את החלום האמריקאי, אבל מבפנים הכל היה רקוב. יום אחד נכנסה לי בחורה למסעדה, היא שאלה אותי איזה כשרות יש לשתייה שאני מביא. אני הסתכלתי עליה ואמרתי לה, זה הכשרות של הרב הזה והזה. עכשיו היא מסתכלת עליי לרגע, ואז היא הולכת. הכשרות של הרב הזה לא מתאימה לך? יש מחנה של הרב הזה ומחנה של הרב הזה, והמלחמה הזאת היא כל כך רעה, כאילו, למה? לא יודע אם זה במקרה או לא. יום אחד נכנס בחור למסעדה, והוא מסתכל עליי והוא אומר לי, שלום, אני רוצה מקלחת. התפלאתי שהוא מדבר בכלל בעברית, שאלתי אותו, למה אתה מדבר עברית? מאיפה זה מגיע? אז הוא אומר לי, אני מאוד אוהב את עם ישראל, אני מאוד אוהב את הישראלים, ויותר מזה, אני מוכן אפילו למות למען ישראל. עכשיו אני מסתכל על זה ואני אומר, אני בתור ישראלי, אחרי שסיימתי את צה"ל, הדבר הראשון שעשיתי זה פשוט לברוח משם. והוא, האמריקאי שחי בניו יורק, כל כך אוהב את ישראל שהוא רוצה לגור שם. זה היה בשבילי אבסורד. תגיד רורי, אם אתה נוצרי, אתה לא אמור לשנוא את עם ישראל כי אנחנו הרגנו את ישו? אז הוא מסתכל עליי והוא אומר לי, אתם לא הרגתם אותו. כולנו הרגנו אותו. עכשיו אני מסתכל עליו ואני אומר לו, אני לא הרגתי אף אחד. אני לא פשעתי, אני לא גנבתי, אני לא עשיתי שום דבר רע בחיים שלי. אתה לא יכול לבוא אליי ולהגיד לי שאני עשיתי משהו רע. אז הוא אמר לי, מוטי, כולנו חוטאים. כולנו נמצאים באותה הסירה. וואו, רורי, אתה בחיים לא תצליח לעשות אותי נוצרי. כמה שתדבר, אתה לא תצליח. ובכלל, מה זה הדבר הזה? אתם מאמינים שהישו הזה מת וקם לתחייה, ככה, כמו לא יודע מה. בזמן שכתוב בתנ"ך שהיחיד שבאמת לא מת ועלה לשמיים זה אברהם. אז הוא מסתכל עליי ואומר לי, אברהם? אומר לו, כן, בטח אברהם. הוא אומר לי, אתה בטוח שזה אברהם? אז לא, נראה לך שאני מתבלבל, אני ישראלי, אני מדבר עברית, אני קורא את התנ"ך שלי בעברית, אתה לא יכול לבוא אליי ולהגיד לי שאני מתבלבל. אז הוא מוציא את התנ"ך שלו משום מקום, התחיל לדפדף בתוך התנ"ך, פותח לי במלכים, והוא מראה לי שזה היה אליהו. אני חזרתי הביתה באותו יום ואמרתי, זה לא הגיוני שמישהו לא יהודי, נוצרי, יגיד לי על התנ"ך שלי, ויסביר לי דברים על התנ"ך שלי. זה היה היום שבו החלטתי לקחת את הספר הזה ולהתחיל לקרוא אותו. בקיצור, אני יושב שם במקום הזה, מלא אנשים, בית כנסת, אני מסתכל שמאלה וימינה, ואני רואה בנים, בנות, גויים, יהודים. פתאום יוצא מישהו שאמור להיות הרב, מרים את הידיים למעלה, והוא אומר, ישוע, תברך אותנו. ישוע, תן לנו עוד ממך. אני באותו הרגע, לא יודע מי זה ישוע, מסתכל על ידידה שלי שיושבת לידי, ואני עושה לה, פסט, מי זה ישוע? ג'יזוס. איך שהיא אומרת ג'יזוס, אני נעמדתי ישר על הרגליים. תגידי, את משוגעת? אמרת לי שזה בית כנסת. מה את מביאה אותי לפה? ועוד בשבת אני אמור להיות משגיח כשרות. למה אני פה בכלל? אז שמעתי שיש רב מאוד מפורסם בניו יורק. אמרתי, אוקיי, קראתי קצת את הנבואות בתנ"ך, מעניין אותי מאוד הנושא של הברית החדשה, אני אלך לשאול אותו מה קורה שם. אז הלכתי אליו, ויצא לי להיפגש איתו, זה לא דבר מאוד קל. עכשיו, איך שהוא שמע ברית חדשה, הוא פתאום הפך להיות יותר רציני, הוא הסתכל עליי, מי אמר לך? מי אמר לך על הדבר הזה? אמרתי לו, קראתי, אני קורא, וזה הגעתי, ואז באתי להוציא את הספר, את הברית החדשה שהיה לי. אני בא להביא לו את זה, והוא מסתכל על זה,
העיניים שלו נפתחו ככה חזק, הוא לוקח לי את הספר מהיד וזורק אותו הצידה, הוא אומר לי, שלא תעז לגעת בספר הזה, שלא תתקרב אליו. מבחינתו, הספר הזה הוא מה שהביא את כל הרוע בעולם. הוא זה שגרם לרצח של יהודים, לפוגרומים, לאינקוויזיציה, לשואה. עכשיו, אני באותו רגע אמרתי, אתה כל כך בטוח בעצמך בתור רב, מה אתה מפחד מספר? אמור להיות לך ביטחון במה שאתה מאמין בו. אבל את הברית החדשה המשכתי לקרוא, כי זה מאוד עניין אותי למה יש התנגדות כזאת. פתחתי את הספר, התחלתי לקרוא אותו, ומסופר על בן אדם יהודי, שהיה פה לפני 2000 שנה, מאוד אוהב את ארץ ישראל, אוהב את העם שלו. הוא פשוט מים חיים, הוא משהו שלא קראתי בשום ספר אחר. מהצד השני אנחנו רואים את הממסד הדתי, את הדתיים, מנסים כל פעם להיכנס בו, להראות לו שהוא טועה, וישוע מוכיח אותם באהבה, הוא נותן להם משהו שכנראה הם לא ראו לפני. חזרתי חזרה לארץ עם רצון עז לספר לאנשים על המתנה הזאת שקיבלתי, והייתי בטוח שאנשים יקבלו את זה באהבה. הרגשתי שאני לא יכול לשתוק, זה משהו שהיה פה והיה חייב לצאת החוצה. ורציתי להראות לאנשים אהבה, רציתי לתת להם את ההבנה הזאת של מי זה ישוע ומה הוא עשה בחיים שלי. אני מדבר בטלפון עם אמא שלי איזה יום, זה נשמע כאילו מישהו מת, כשהיא הבינה שאני מאמין בישוע. אבא שלי כנראה האזין בצד השני לשיחה, והוא התחיל לצעוק עליי. הוא אמר לי, מוטי, שטפו לך את המוח, התנצרת, והוא אמר לי, אני הולך להגיד עליך קדיש. אבא, אני הרבה זמן כבר משתמש בסמים, ואני אני שותה, אני לא מרגיש שאני חי. ומאז שהכרתי את ישוע, שמתי את הדברים האלה מאחוריי. אני עדיין הבן שלך, לא השתניתי, אני מי שאני. בסוף הוא אמר לי, מוטי, קבל אותך כמו שאתה ואני אוהב אותך, אבל תשאיר את זה רק לעצמך. אף אחד לא צריך לדעת על זה. את מה שישוע עשה לי בחיים, אני לא יכול לתאר במילים. אבל אני גם לא יכול לשמור את זה בסוד. איך אני יכול לשמור כזה דבר בסוד? אני יודע שהרבה אנשים שונאים אותי ומקללים אותי, וימשיכו לשנוא ולקלל. אבל גם את ישוע שנאו ודחו. והוא עדיין הקריב את החיים שלו עבורם. שאם כל אחד יקריב מעצמו למען אחרים, אפילו קצת, העולם ייראה הרבה יותר טוב. אני מתוך זה רוצה שעוד אנשים יכירו בזה. שעוד אנשים יבינו עד כמה זה שינה לי את החיים ועד כמה זה יכול לשנות גם להם את החיים.